Shabbat shalom. Shabbat shalom, everyone. Before we turn to the word of the Lord, I want us to take a moment to pray. Those of us who live here in Israel know that we are living in some difficult days right now. And to our sorrow, we know that our prime minister is under indictment right now. And there is such a divide among our people. We still do not have a government. And we, as the body of Messiah, we need to stand in the gap in prayer. And pray that God's will be done in our nation. And that God will reveal himself also to our leaders. Let's pray together. Our Father, we are so saddened to see what is happening in our nation. But our eyes are on you. And we proclaim from this place that you are the King of Israel. We pray that your will be done in our government. That you will bring healing to our people, Abba. We pray for our Prime Minister, Bibi Netanyahu, who is also experiencing a very difficult time in his life right now. We pray that you will reveal yourself to him. That he will call out your name. אדון, שהוא יחווה את ישועתך. And that he will experience your salvation. אנא אדוני, עשה את רצונך בממשלה שלנו. Do your will in our nation, O God, in our government. ותקים במהרה את הממשלה הנכונה על פי רצונך. And please quickly raise up the right government in your eyes, Lord. אנחנו מברכים את שמך, אדוני. We bless your name. ואדון, אני גם מתפלל עבור הזמן שלנו עכשיו. I also pray for our time together right now. שאתה תדבר אלינו דרך דברך. That you will speak to us through your word. תן לנו לב שיקבל ממך. Give us a heart to receive from you, Father. אנחנו מודים לך על הכוח והעוצמה שיש בדברך לשנות חיים. And we thank you for the power that there is in the word of God to change lives. וזה מה שאני מתפלל לאדון שתשנה אותנו. And that's what I pray, God, that you will change us. שאתה תדבר אלינו דברים. That you will speak to us. של חיים ותקווה. You will speak to us things of hope and life. אנחנו מברכים את שמך הקדוש. We bless your holy name. בשם ישוע. Yeshua's name. אמן. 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 אז כל האורחים שלנו, אנחנו שמחים שהצטרפתם למשפחה שלנו כאן בקהילת הכרמל. So to all of our visitors, we're so happy that you have joined our family here at Kehilat HaCarmel for today. בשבועות האחרונים אנחנו לומדים את התחלנו ללמוד את האיגרת אל הרומים. And we have lately been studying the book of Romans. והיום אנחנו נתמקד בפרק 4. Today we're going to be looking at chapter 4. ורק לתת רקע קצר על מה שלמדנו עד עכשיו. I just want to give a little background of what we have learned until now. ברומים ג' 23 שאול השליח אומר כי הכל חטאו ומחוסרי כבוד אלוהים המה. In Romans 3:23 we read for all have sinned and fall short of the glory of God. גם היהודים. The Jews והגויים, and the Gentiles. כולם חוטאים לפני אדוני. All are sinners before God. ואפילו שלמה המלך אומר בקהלת. And also Solomon said in Ecclesiastes. הוא אומר כי אדם אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא. He said there is not a just man on earth who does good and does not sin. תודה לאלוהים עבור אנשים שבאמת עושים דברים טובים. Praise God for people who do really wonderful things. אבל אין אדם שיעשה טוב ולא יחטא.
But there is no man that does good and doesn't sin. יש אדם אחד בלבד. There is only one. שכולו טוב. That he is all good. כולו קדושה. He is all holy. בלי חטא. Without sin. והוא ישוע המשיח. And that is Yeshua the Messiah. אז אם אתם לא ישוע המשיח, So if you are not Yeshua the Messiah, כולנו חוטאים. Then we are all sinners. וכולנו מחוסרי כבוד אלוהים. And we have all fallen short of the glory of God. למדנו להיות מוצדק לפני אלוהים. We read that to be made righteous before God. זאת אומרת אדם שנמצא אשם בעבירה אבל יצא זכאי לפני אלוהים. It means that it's a person who is found guilty before God, but יצא זכאי. But he went out justified before God. כלומר מישהו שהוא תואר מכל אשמה. It's somebody who has been purified and let go from all guilt. אז הטענה של שאול השליח זה לא משנה לאיזה עם ולאיזה קבוצה אתה משתייך. So Paul says it doesn't matter what people group you belong to. אתה חוטא. You are a sinner. ואתה צריך את הצדקה. And you need to be made righteous. שבא על ידי אמונה בישוע המשיח בלבד. And that comes through faith in Yeshua the Messiah. רומים פרק 4. In Romans chapter 4. נקרא פסוקים 1 עד 3. We'll read verses 1-3. ובכן, מה נאמר על אברהם אבינו? מה השיג בזכות מעשיו הוא? אם אמנם מוצדק אברהם בגלל מעשים, כי אז יש לו במה להתפאר. אך לא לפני אלוהים. מה אומר הכתוב? והאמין אברהם באדוני, ויחשבה לו צדקה. What then shall we say that Abraham our father has found according to the flesh? For if Abraham was justified by works, he has something to boast about, but not before God. For what does the scripture say? Abraham believed God, and it was accounted to him for righteousness. שאול השליח כדי לחזק את הטענה שלו מביא אל הסיפור את הדמות של אברהם אבינו. Paul, in order to strengthen his argument, brings Abraham into this story. אחת הדמויות המפורסמות ביותר בכתבי הקודש. One of the most famous characters in the Bible. אחד שנחשב להיות אבי האומה. One who is considered to be the father of our nation. הראשון משלושת האבות. The first of the three fathers, the three patriarchs. היהודי הראשון. The first Jew. דמות חשובה גם בעולם המוסלמי וכמובן בעולם הנוצרי. A very important character even in the Muslim world and also of course in the Christian world. אברהם מוזכר בברית החדשה 59 פעמים. Abraham is mentioned in the New Testament 59 times. אברהם היה איש של אמונה, אבל היה גם איש של מעשים. Abraham was a man of faith, but he was also a man of deeds. ואתם זוכרים שכאשר אלוהים נגלה אל אברהם בפעם הראשונה. And you remember when God revealed himself to Abraham the first time. בפרק 12 בספר בראשית. In Genesis chapter 12. הוא אומר לו לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your family and from your father's house to a land that I will show you. בהמשך אלוהים נותן לו הבטחות. And then later God goes on and he gives him promises. בפסוקים 2 ו-3 הוא אומר ואעשך לגוי גדול ואברכך ואגדלה שמך ואהיה ברכה. ואברכה מברכך ומקללך האור ונברכו בך כל משפחות האדמה. And in Genesis 12, 2 and 3, God goes on and makes promises. He says, I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you, all the families of the earth shall be blessed. אלו ברכות מאוד גדולות. These are great blessings. וזה לא ברכות רק שהתקיימו בחיים של אברהם. And they're not blessings that just happened during the lifetime of Abraham. אלא ברכות שיהיו לדורות. But blessings that would continue out throughout generations. עכשיו שאם אנחנו לומדים את החיים של אברהם אנחנו רואים עוד סיפורים מאוד משמעותיים. And if we will read about the life of Abraham we will see many more very important stories. יש את הסיפור שאברהם יוצא להציל את לוט והמשפחה שלו.
הוא ממש לוחם. There's a story when Abraham goes out to save his nephew Lot. He was a warrior. אלוהים קורא לאברהם בראשית 17 לעשות ברית מילה. And in Genesis 17, God called Abraham to undergo circumcision. אמונה ומעשים, כן? Faith and deeds. זה ממש לעשות משהו. This is really doing something. אנחנו רואים שאברהם גם מפגיע בתפילה עבור סדום. We also see that Abraham was interceding for Sodom, Sodom. אבל השיא זה כאשר הוא לוקח את הבן יצחק ועוקד אותו. But maybe his greatest work was when he bound up his son Isaac. אברהם ללא ספק איש של מעשים ואמונה. Abraham is without a doubt a man of deeds and faith. אבל יש רגע אחד בחיים של אברהם. But there's a moment in his life. שכולו אמונה. That is all faith. הפסוקים שקראנו עכשיו מרומים ד' פסוקים 1 עד 3. The verses that we read right now in Romans 4, 1 through 3. זה קשור לאירוע שאנחנו קוראים עליו בספר בראשית פרק ט"ו. It's related to something that happened in Genesis 15. ואם יש לכם את ספרי הכתובים, בוא נפנה לספר בראשית ט"ו. And if you have the word of the Lord, please turn to Genesis 15. ואנחנו נקרא את ששת הפסוקים הראשונים. And we will read the first six verses. ויאמר אברהם, אדוני אלוהים, מה תיתן לי ואנוכי הולך ערירי? ובין משק ביתי ודמשק אליעזר. ויאמר אברהם, אין לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. והנה דבר אדוני אליו לאמור, לא ירשך זה, כי אם אשר יצא ממאיך הוא ירשך. ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם. ויאמר לו, כה יהיה זרעך. והאמין באדוני, ויחשבה לו צדקה. Genesis 15, 1 through 6. After these things, the word of the Lord came to Abram in a vision, saying, Do not be afraid, Abram. I am your shield, your exceedingly great reward. But Abram said, Lord God, what will you give me, seeing I go childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus? Then Abram said, Look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. And behold, the word of the Lord came to him, saying, This one shall not be your heir, but one who will come from your own body shall be your heir. And then he brought him outside and said, Look now toward the heavens, and count the stars if you are able to number them. And he said to him, So shall your descendants be. And he believed in the Lord, and he accounted it to him for righteousness. הבטחות אלוהים לאברהם כללה צאצאים, ילדים. The promises of God to Abraham included descendants. שנה עוברת. A year goes by. ועוד שנה. And another year. השעון הביולוגי מתקתק. And his biological clock is ticking. הגיל עושה את שלו. And we know that age does what it does. ואנחנו יודעים שכאשר מגיעים לגיל מסוים, מבחינה טבעית, אי אפשר ללדת ילדים. And we know that when we get to a certain age, naturally we are not able to bring forth children. אנחנו יודעים בזמנים שלנו על כמה מקרים מאוד נדירים. We know in our days there are a few rare instances של לידות מאוחרות. Of births that happen later in life. לא מזמן. Not so long ago. אישה בת 70 ילדה בהודו. A 70 year old woman gave birth in India. ובטורקיה אישה ילדה בגיל 66. And in Turkey a woman gave birth at 66. ובישראל הייתה מישהי בגיל 56. And in Israel a woman who was 56 years old. עכשיו, על פי מחקרים ידוע, And according to studies, it is known, שמגיעים לגיל 40, זה בעצם הגיל שמאוד קשה להיכנס להיריון באופן טבעי. That when a woman gets to around the age of 40, that is when it starts to get very difficult to get pregnant. והרבה מהנשים בגיל הזה צריכות התערבות רפואית. And many women who get to this age need medical intervention to get pregnant. ואני לא אכנס לכל הפרטים. I won't go into all the details. אבל אברהם מסתכל על המציאות של החיים שלו. But Abraham is looking at the reality of his life. ואין לו ילדים. He doesn't have any children. הוא כבר מבוגר. He's already old. והוא אומר לאלוהים. And he says to God. הוא כנראה בתוך האוהל שלו בלילה נושא תפילה לאלוהים. Evidently he's in his tent at night and he's praying to God. הוא אומר,
אני ערירי, אין לי זרע, אין לי ילדים. He says, I'm childless, I have no heir, God. אלוהים, אתה הבטחת. You promised me. ואלוהים עונה לו. And God answers him. אברהם, מי שירש אותך זה ילד שיבוא ממאיך. He says, Abraham, your heir is going to be your own seed. It's going to come from you. הוא מוציא אותו החוצה, מחוץ לאוהל. And he takes him out of the tent. אומר לו, אברהם, תסתכל לשמיימה. And he says, look at the sky. אתה רואה את הכוכבים? Do you see those stars? האמת שלפני כמה שנים לא הבנתי את זה כל כך. Before a few years ago, I didn't really understand this so well. כשאני מסתכל על בלילה על השמיים, אני יכול לספור את הכוכבים. Because when I look at the sky at night, I can count the stars. 1, 2, 3. Okay. אבל But then, הייתי בטיול. I was on a trip. והייתי על הר סיני. And I was on Mount Sinai. בלילה. At night. ישנתי שק שינה. And I was sleeping in a sleeping bag. והסתכלתי השמיימה. And I looked at the heavens. וזה היה מדהים. And it was amazing. מיליוני כוכבים. Millions of stars. אי אפשר לספור אותם. You can't count them. וזה היה מראה מדהים. It was just an amazing sight. וכאן אברהם רואה את המראה הזה של מיליוני כוכבים. And Abraham sees this sight of millions of stars. ואלוהים אומר לו, אתה לא תצליח לספור את זה, אבל ככה הזרע שלך יהיה. And God says, you can't count this, but this is the way your seed is going to be. ואחרי הדברים האלה. And after those things. כתוב לנו, it says, ואמין באדוני ויחשבה לו צדקה. He believed in God and it was accounted to him as righteousness. אני רוצה שתסתכלו על שתי מילים מאוד חשובות. I want you to look at two very important words. אמין, believe, ויחשבה. And it was accounted. Believe and accounted. עכשיו, למרות שאברהם היה במצב בלתי אפשרי להביא ילדים, in spite of the fact that it was basically impossible for Abraham to bring forth children, כתוב לנו שהוא האמין. It says he believed. זה לא אומר רק שאלוהים מה שאמרת זה אמת. It doesn't just mean God what you said is true. זאת אומרת אלוהים אני בוטח בך. It means God I trust in you. אני נשען עליך. I'm leaning on you God. אני שם את כל הביטחון שלי בך. I'm putting all of my confidence in you. אני לא אחיה בפחד ודאגה. I will not live in fear and worry. אני בוטח בך. I'm trusting in you God. המילה השנייה הוא אומר ויחשבה. And the second word accounted. עכשיו זו מילה שמשתמשים בהנהלת חשבונות. This is a word that is used by accountants. יש לנו מנהלת חשבונות שמתרגמת עכשיו. We have an amazing translator that does a lot of this kind of work back there. זאת אומרת שאלוהים נתן לאברהם נקודות זכות אצלו. That means that God gave Abraham like bonus points. אתה האמנת? He said, you believed? אני זוכר לך את זה. I will remember that. יש לך נקודות זכות אצלי. You've got bonus points with me. עכשיו, אם אנחנו נראה את זה בהמשך ברומים ד' פסוקים 4 ו-5 And if we will look at Romans 4, 4 and 5 הוא מתאר את זה בצורה יותר מדויקת. He describes it more accurately here. הוא אומר, והרי שכרו של עובד אינו נחשב לו כחסד, אלא כחוב המגיע לו, אבל זה שאינו עובד אלא מאמין במצדיק את החוטא, אמונתו נחשבת לו לצדקה. Now to him who works, the wages are not counted as grace, but as debt. But to him who does not work, but believes on him who justifies the ungodly, his faith is accounted for righteousness. תראו מכם שאתם עובדים ואתם מקבלים תלוש משכורת. Okay, those of you who work and receive a salary. אתם עובדים קשה כל החודש. You work hard all month. אתם מקבלים את התלוש. You get your salary. אתם לא באים למעביד שלכם. Do you go to your employer? ואומרים לו, תודה רבה על המשכורת. And you say to your employer, thank you for my salary. תודה שברכת אותי. Thank you for blessing me. אני לא חושב שיש אנשים שעושים את זה. I don't think there are people that do this. כי אתה מרגיש שאתה הרווחת את זה. Because you feel like you earned it. אני עבדתי בשביל זה. I worked for it. ולכן מגיע לי. And therefore I deserve it. אבל but אם מישהו נותן לך מתנה if somebody gives you a gift שאתה לא ראוי לה and you're not worthy of it אז הודיה מתחילה לעלות בך then thanksgiving starts coming up in you
וזה בדיוק מה שקרה כאן. And that's what happened here. שאול השליח מסביר שהצדקה של אברהם הגיעה מתוך אמונה ולא מתוך מעשים. Paul explains that Abraham's righteousness came from faith and not from works. So ביהדות של ימינו ההסתכלות על צדקה היא מאוד מעניינת. In Judaism today, if we look at righteousness, it's very interesting. בתלמוד כתוב, in the Talmud it is written, שקיימים בכל דור בעולם 36 צדיקים. In every generation, this is what the Talmud says, in every generation there are 36 righteous people. והעולם לא נחרב רק בגללם. And the world is not destroyed because of these 36. והם צדיקים נסתרים, אי אפשר לראות אותם. And they are hidden, you can't see them. אני לא מסכים עם זה. I don't agree with this. אבל רק שתדעו שזה זו החשיבה. Just so you know that this is the thought. שאלוהים לא שופט את העולם, אלוהים לא הורס את העולם בגלל הצדיקים. God doesn't destroy the earth because of these righteous ones. שמסתובבים בינינו ואנחנו לא מכירים אותם. And they're in our midst but we don't know who they are. עכשיו בשפה העברית זה מעניין שלוקחים את המילה צדיק צדקה. In Hebrew it's really interesting when you take the word righteous one or works of charity. Okay. אז אני אתן הסבר כאן. צדיק זה בעצם מישהו שהוא ישר תמים לפני אלוהים. A tzaddik is a righteous one who is upright before God. ששומר את מצוות אלוהים, מנסה ללכת בדרכו של אלוהים. He keeps God's word and he tries to walk in God's ways. יש לנו גם את המילה צדקה. We also have the word tzedakah. זה מתן עזרה לנזקקים. And this is when we give help to the needy. מה שאנחנו קוראים גמילות חסדים. Or charity. כן? ויש עוד מילה שזה נצדק. And there is another word, נצדק. זה מישהו שהיה אשם בעבירה. This is somebody who has been condemned of a crime. ויצא זכאי לפני אלוהים. But he went out innocent before God. אז כשאנחנו מסתכלים על מה שאברהם חווה בסיפור כאן, So when we see what Abraham experienced in this story. זה מתייחס למילה נצדק. It's relating to the word נצדק. Somebody who was guilty and went out innocent before God. מישהו שהיה אשם ועכשיו הוא זכאי לפני אלוהים. עכשיו, תחשבו לרגע על החיים של אברהם. All right, think just a minute about Abraham's life. הוא היה איש של אמונה ומעשים. He was a man of faith and works. איש אבות, אחד מהאבות, כן? He was one of the patriarchs. אבל הוא היה גם אדם עם חולשות. But he was also a man with weaknesses. אנחנו זוכרים היה את המקרה שהוא אמר לשרה תגידי שאת אחותי. We remember the instance, right, when Abraham said to Sarah, say that you are my sister. אתם זוכרים אבימלך? You remember Abimelech, the king? הוא לקח את שרה And he took Sarah. ובלי ההתערבות של אלוהים. And if God had not intervened. משהו טרגי היה יכול לקרות. Something tragic would have happened. אנחנו זוכרים גם את הסיפור ששרה אומרת לאברהם, לך להגר. And we remember the story when Sarah went to Abraham and she said, go into Hagar. והוא עושה את זה. And he did it. ובעצם הוא לא חיכה להבטחה של אלוהים שתתקיים. The truth is, he didn't wait for God's promise to come to pass. אז כשאנחנו מדברים על הצדקה הזו, So, when we talk about this kind of righteousness, זאת אומרת, זה מישהו שהוא היה אשם ועכשיו הוא זכאי לפני אלוהים. It's somebody who was guilty but now innocent before God. עכשיו, באיגרת אל הרומים פרק 4, אנחנו רואים ששאול מביא עוד דמות מפורסמת אל תוך הסיפור. In Romans 4, we see that Paul brings another famous person into this story. פסוקים 6 ו-8. In verses 6-8. כך גם דוד מביע את עושרו של האיש אשר אלוהים יחשוב לו צדקה בלי תלות במעשרים. אשרי נשוי פשע, כסוי חטאה, אשרי אדם לא יחשוב אדוני לו אבון. It says in Romans 4:6-8, just as David also describes the blessedness of the man to whom God imputes righteousness apart from works. Blessed are those whose lawless deeds are forgiven, and whose sins are covered. Blessed is the man to whom the Lord shall not impute sin.
וזה נלקח מתוך מזמור 32. This came from Psalm 32. והמזמור הזה נכתב, הוא אחד המזמורים של החזרה בתשובה של דוד המלך. Psalm 32 is a psalm of repentance that was written by King David. אתם זוכרים שהוא חטא עם בת שבע וגרם למות בעלה? You remember that he sinned with Bathsheba and he was also responsible for the death of her husband. אבל מה שהוא אומר כאן, but what David says here, הוא אומר פעמיים, he says it twice. הוא אומר אשרי. He says the word in Hebrew אשרי, or blessed or happy. איש מבורך ומאושר. A man who is blessed, he is happy. ומי האיש הזה? And who is that man? זה מישהו שאלוהים לא חושב עליו שהוא חוטא. It is the man that God does not consider to be guilty or guilty of sin. מעניין כשהוא משתמש במילים שקשורות לתנך ולקורבנות. It is interesting that he uses words here that are related to the Tanakh and also to sacrifices. הוא אומר כאן נשוי פשע. He says nasui pesha. זה מישהו שנשא על עצמו את החטא שלך. This is somebody who carries on his own self your sin. וזה מזכיר לנו את קורבן יום הכיפורים. And that reminds us of the sacrifice on the day of atonement. וכתוב לנו בספר ויקרא, it says in Leviticus, ונשא השעיר עליו את כל עוונותם אל ארץ גזרה. Leviticus 16:22, the goat shall bear on itself all their iniquities to an uninhabited land. ומשתמש גם במילוי כיסוי חטאה. He uses the word kisui chata'a, which is covering the sin. זאת אומרת הכפרה. It is the sacrifice. בספר ויקרא גם אומר כי הדם ובנפש יכפר. In Leviticus 17:11 it says, for it is the blood that makes atonement for the soul. אז זאת אומרת מישהו שיישא על עצמו את החטא. That means somebody who would carry on himself the sin. שייתן כיסוי, כפרה. That will give a covering. והתוצאה, and the result is, לא יחשוב אדוני לו אבון. That God will not consider him guilty of sin. בעצם אלוהים אומר, אני לא מחשיב לך את החטא. Really what God says is, I am not charging this sin on your account. מישהו אחר לקח על עצמו את החוב שלך. Somebody else paid your debt. ואתה לא צריך לשלם. And you don't need to pay it. ברכה אמיתית. A true blessing. ואושר אמיתי. And true happiness, joy. מתקיימים כאשר אדם נמצא במערכת יחסים בריאה עם אלוהים. This is when a person is in a healthy relationship with God. לא כסף. Not money. לא משפחה. And not family. לא הצלחה בקריירה. Or success. לא בריאות ולא שום דבר שהעולם הזה יכול להציע לך. Not health or anything else that this world can give you. שום דבר שהעולם הזה לא יכול להציע לך. Nothing that this world can give you. כל מה שהעולם הזה יציע זה דבר זמני. Everything that this world can give you is temporary. אבל האושר והברכה האמיתיים. But true joy, true happiness, true blessing. זה לא רק ברכה ואושר שאתה חווה בחיים האלה. It's not just what you experience in this life. אלא ברכה ואושר שאתה לוקח איתך אל הנצח. But is the blessing and the joy that you will carry on for eternity. רומים פרק 4. In Romans chapter 4. מפסוק 9. From verse 9. כאן שאול שואל את השאלה, האם האושר הזה רק לנימולים או גם לערלים? Paul asks the question, does this blessedness then come upon the circumcised only or upon the uncircumcised also? והוא ממשיך לתאר פה, and he continues and he describes, של מה שקרה עם אברהם אבינו, that what happened with our father Abraham, שהוא הוצדק, that he was made righteous when he was still uncircumcised. הוא עדיין לא עשה ברית מילה. He had not yet undergone circumcision. זה יקרה בפרק 17. That would happen in chapter 17. ברית המילה תהיה אות של הברית, של חתימת הברית. The circumcision would be a stamp.
זאת אומרת שמה שקרה עם אברהם, that means that what happened with Abraham, האמונה שלו, his faith, הצדקה שהוא חווה, the righteousness that he experienced, לפני שהוא עבר ברית מילה, before he was ever circumcised, לפני שהוא קיבל את התורה, before he even got the Torah or the law, כבר אז פתחה את הדלת, it already opened the door for him, לגויים, for the Gentile וליהודים, and for the Jew, לבוא באמונה בישוע המשיח, to come in faith in Yeshua the Messiah. הוא אב לכל המאמינים. He is the father of all believers. אתם יודעים ש בברית החדשה, you know, in the new covenant, in the new testament, יוחנן המטביל דיבר על הצדוקים והפרושים. John the Baptist, he spoke to the Pharisees and the Sadducees. הוא אומר להם במתי פרק ג', and he said to them in Matthew 3, פסוק 9, הוא אומר, ואל תחשבו בלבבכם לאמור, אברהם הוא אבינו, כי אני אומר לכם שמן האבנים האלה יכול אלוהים להקים בנים לאברהם. He says, do not think to yourselves, we have Abraham as our father. For I say to you that God is able to raise up children to Abraham from these stones. המנהיגות היהודית ראתה באברהם דמות מאוד חשובה ומפורסמת. The Jewish leaders saw Abraham as a very important character. אפילו בשיחה שלהם עם ישוע הם מתגאים בזה שהם בני אברהם. Even in their conversation with Yeshua they were proud of the fact that they were children of Abraham. אנחנו בני אברהם, אנחנו לא כמו אלה. We are the children of Abraham, we're not like them. אנחנו יש לנו היסטוריה, יש לנו מורשת. We have a history here. הוא אומר להם מהאבנים האלה, and he says from these stones, אלוהים יכול להקים בנים לאברהם. God can raise up children to Abraham. ובגלטים שאול השליח אומר, and in Galatians Paul says, הוא אומר ובכן דעו כי בני האמונה הם בני אברהם. Therefore know that only those who are of faith are sons of Abraham. תוכנית הישועה של אלוהים, the plan of salvation of God, עבור כל בני אדם, for every person, even from the very beginning, שהצדקה תבוא יום אחד דרך זרע אברהם. It was that righteousness would come one day from the seed of Abraham. והזרע הזה הוא ישוע המשיח. And that seed is Yeshua, the Messiah. שהביא ישועה ליהודים, that brought salvation to the Jew, וגויים כאחד. And to the Gentile as one. אם אתה לא יהודי, בבשר, if you are not Jewish in the flesh, אתה בן אברהם. You are a son of Abraham. את בת אברהם. You are a daughter of Abraham. עכשיו זה לא אומר עכשיו, it doesn't mean, שאתם תלכו מחר למשרד הפנים, that you will go to the ministry of the interior tomorrow, ותגידו אני בן אברהם, and say I am a son of Abraham, אני רוצה אזרחות, I want Israeli citizenship, ואני רוצה לגור פה, and I want to live here. זה לא מדבר על זה, כן? It's not talking about that. זה מדבר על האזרחות שיש לכם בשמיים. It's talking about the citizenship that you will have in heaven. זה מדבר על זה שיום אחד אנחנו נהיה בנחלה השמימית שלנו בירושלים החדשה. It's talking about the fact that one day we are going to be in our inheritance in heaven. אני מקווה שאתם שמחים עם זה. I hope that you're happy with this. אבל זה דבר מדהים. It's an amazing thing. כולנו בני אברהם. We are all sons of Abraham. ולכולנו יש נחלה שמימית. And we all have this heavenly inheritance. אבל אני חייב לתת פה מילת אזהרה. But I have to give just a word of warning here. ואני רוצה שנפנה ביחד לגלטים. I want us to turn to Galatians. פרק 3. Chapter 3. עכשיו כאשר שאול כותב למאמינים בגלטיה, when Paul was writing to the believers in Galatia, הוא מוכיח אותם מפני שהם הרשו לתורה שקר להיכנס לתוך הקהילה. And he was saying that you all have let false teaching come into your congregation. והתורה הזאת אומרת בעצם זה שאם אתם הגויים רוצים להיוושע, and the false teaching said if you Gentiles want to be saved, אתם צריכים לשמור את תורת משה. You must keep the law. אתם כדי להיות מוצדקים לפני אלוהים, in order to be made righteous before God, כדי להיוושע, in order to be saved, אתם צריכים לשמור את מצוות התורה, you need to keep the law. אבל מה הוא אומר? בוא נקרא פסוקים 1 ו-2. But let's see what Paul says in Galatians chapter 3:1-2. אוי גלטים כסילים,
Oh foolish Galatians. מי יחז את עיניכם אחרי שהודיעוכם בפירוש שישוע המשיח נצלב? Who has bewitched you that you should not obey the truth before whose eyes Yeshua the Messiah was clearly portrayed among you as crucified? דבר אחד רוצה אני שתודיעוני, האם בשל קיום מצוות התורה קיבלתם את הרוח או בשל שמיעה באמונה? This only I want to learn from you. Did you receive the Spirit by the works of the law or by the hearing of faith? אתם מבינים, תורת שקר שהיא נכנסת. This false teaching when it comes in. היא משנה את התפיסה שלך לגבי הבשורה. It changes the way you understand the gospel. היא משנה את ההליכה שלך לפני אלוהים. It changes your walk before God. עכשיו הם התחילו טוב. They started well. הם שמעו את הבשורה הטובה והבריאה. They heard the healthy gospel of Yeshua. אבל מישהו הגיע אליהם. But somebody got to them. ושכנע אותם משהו אחר. And they convinced them of something else. ואחים ואחיות, הסכנה הזו. And this danger. נמצאת גם בימים שלנו. Is still in our own day. וכל אחד מאיתנו יכול לטעות בזה. And every one of us could fall into this. ולכן זה כל כך חשוב תמיד להיצמד לאמת של דבר אדוני. And therefore it is so important that we stick to what is written in the word of God. ולא משנה מי יבוא. And it doesn't matter who comes. ולא משנה איך הוא נשמע משכנע. And it doesn't matter how convincing that person is. אם זה לא לפי דבר אדוני. If it is not according to the word of God. אל תיתנו לדבר הזה, אל תיתנו גישה לדבר הזה ללב שלכם. Do not give access of this false teaching to your heart. כי הוא יכול לשנות את האמונה שלכם לגמרי. Because it can totally change your belief. הוא אומר בפסוק 10 בגלטים. And in Galatians Paul says in verse 10. אני שענים על קיום מצוות התורה נתונים תחת כללה. שהרי כתוב ארור כל מי שלא יקים את כל הדברים הכתובים בספר התורה לעשות אותם. For as many as are of the works of the law are under the curse. For it is written, cursed is everyone who does not continue in all things which are written in the book of the law to do them. כאן שאול מצטט מספר דברים 27 פסוק 26. Here Paul is quoting from Deuteronomy. אין אדם שיכול לשמור את כל התורה. And there is no man that can keep the whole law. אם אתה תנסה לשמור את כל התורה. If you try to keep the whole law. אם אתה תבנה את האמונה שלך על התורה, על מצוות התורה. If you build your faith on the works of the law. ואתה תיכשל. And you fail in one of them. אתה תהיה תחת כללה. Then you're under a curse. ואני אומר לכל אחד מכם שחושב, אם חושב לעשות דבר כזה, And I say to everyone who would think to do something like this, אני כבר אומר לכם מראש שאתם תיכשלו. I can already tell you right now you're going to fail. אתם יודעים שהתורה ניתנה לנו, Do you know that the law was given to us, כדי לתת לנו הכרה בחטא, in order to make us understand and know what sin is. כמה אנחנו באמת לא יכולים, How much we really truly cannot לעשות את הדברים שאלוהים קרא לנו לעשות ולחיות. We can't do all those things that God called us. זה בלתי אפשרי. It is impossible to do. אבל זה נותן לך את ההבנה, אני חוטא, אני צריך את אלוהים. But it gives you the understanding, I am a sinner. I need God. התורה לא יכולה להצדיק אותך לפני אלוהים. The law cannot make you righteous before God. גלטים 3 פסוקים 13 ו-14. In Galatians 3:13 and 14. המשיח, the Messiah, פדה אותנו מכלילת התורה בכך שהיה לכללה בעדנו, שכן הכתוב אומר כי כללת אלוהים תלוי על עץ, וכדי שבישוע המשיח תגיע ברכת אברהם אל הגויים, למען ננחל על ידי אמונה את הרוח המובטחת. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us, for it is written, cursed is everyone who hangs on a tree, that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Messiah Yeshua, that we might receive the promise of the Spirit through faith. הכללה שהייתה נגדנו. The curse that was against us. ישוע לקח את זה כשהוא היה על הצלב. Yeshua took it when he was on the cross. אתם מבינים? You understand? מה ישוע עשה עבורנו? What Yeshua did for us?
He took this curse, the curse that we deserve, and by faith in him, we are made righteous. The Jew and the Gentile. And to my sorrow, in the year 2019, I still run into people who try to be made righteous by the law. להתחבר ולגלות את השורשים היהודיים של האמונה. There is no problem with trying to understand and connect with your Jewish roots. אבל אם אתה חושב שזה ייתן לך נקודות זכות אצל אלוהים, but if you think this is going to give you bonus points with God, אתה מפספס את כל המשמעות של הבשורה. Then you're missing the whole point of the gospel. אני חשבתי על בישול ואפייה. I was thinking about cooking and baking. אני אוהב לבשל, לא כל כך אוהב לאפות. I love to cook, I don't so much love to bake. כי בבישול אפשר לעשות טעויות וזה בסדר. You know, when you're cooking, you can make all kinds of mistakes and it's all okay. חריף יותר מדי, אפשר להסתדר. It's a little bit too hot, okay. מלוח קצת יותר מדי, זה בסדר. Too salty, okay, okay. אפשר לעשות קומבינות תמיד בבישול. We can always make combinations in cooking. אבל באפייה. But baking. אתה חייב להיות מדויק. You have to be very precise in baking. אתה משתמש במתחום, אתה משתמש במשקל. You got to use that thermometer, you got to use this scale. עכשיו, אני לא מדבר על להכין עוגה מקופסה. I'm not talking about making a Duncan Hines cake out of a box. נכון? כן. לא מקופסה. I don't know what you're talking about. אני מדבר על דברים כמו מקרון, קרם ברולה. I'm talking about macaroons or creme brulee. שם יש דיוק. There you have to be very precise. אם הטמפרטורה לא נכונה, אתה מפספס את זה בגדול. If the temperature is not right, you're going to mess it up. אם המשקל לא מדויק, and if the scale is not right, אתה מפספס את זה בגדול. Then you're going to mess it up. עכשיו, האמונה שלנו, our faith, הבשורה, the gospel, שבה אנחנו מאמינים, the gospel that we believe in, תקשיבו, היא מדויקת, is exact. זה לא משהו שאפשר, it's not something you can just play with. לשנות פה ולשנות קצת שם. You can't change it a little bit here and change it a little bit there. כי ברגע שאתה משנה משהו קטן בבשורה, the moment that you change something small in the gospel, אתה כבר מקבל בשורה אחרת. You will already get a different gospel. וכאן באהבה שאול מתקן את המאמינים. And here in love, Paul is correcting the believers. אומר להם, and says, מה קרה לכם? What happened to you? התחלתם טוב. You started well. התחלתם ברוח. You started in the spirit. עכשיו אתם חוזרים לבשר? And now you're going back to the flesh? לדרך שהיא בלתי אפשרית? You're going back to a way that is impossible? תזכרו, אברהם. Remember Abraham. הוא הוצדק על ידי אמונה. He was made righteous through faith. לא במעשים. Not by his deeds. הוא לא עשה את זה דרך מעשים. He didn't do it through his deeds. אלוהים אמר. God said. הוא האמין. He believed it. וזה נחשבה לו צדקה. And it was accounted to him as righteousness. כשאנחנו באנו לאמונה בישוע. When we came to faith in Yeshua. אני לא יודע מה איתכם. I don't know about you. אני יודע על עצמי. I know about myself. הבנתי שישוע הוא המשיח. When I understood that Yeshua is the Messiah. אני האמנתי שהוא הקורבן שלי. I believed that he was the sacrifice for my sin. אני האמנתי שהוא קם מן המתים. I believed that he rose from the dead. אני האמנתי שהוא נתן לי את רוחו. I believed that he gave me his spirit. אני האמנתי שיש לי חיי נצח עם אלוהים. I believed that I had eternal life with God. וזה היה ברגע אחד. It was in one moment. האמנתי. I believed. לא עשיתי כלום. I didn't do anything. כדי להרוויח את זה. In order to earn it. אברהם הוצדק על ידי אמונה. Abraham was made righteous by faith.
And in order for us to understand the enormity of Abraham's faith, at the age of 75, he made Aliyah to Israel. At the age of 85, he got the promise from God that he would have a son. And at the age of 100, Yitzhak nolad. Isaac was born. And Sarah was then 90. ולמרות שמבחינה טבעית זה היה בלתי אפשרי. And even though naturally this was impossible. הוא האמין. He believed it. אני אוהב את הפסוק בספר במדבר 23:19. I love the verse in Genesis, מה אמרת? במדבר. במדבר, in Numbers. 23:19. God is not a man that he should lie, nor a son of man that he should repent. Has he said, and will he not do? Or has he spoken, and will he not make it good? Amen. Amen. Romans Dalet. Romans 4. נקרא מפסוק 18. And we're going to read from verse 18. ובאין סיבה לתקווה הוא האמין וקיווה כי יהיה לאב המון גויים כפי שנאמר כה יהיה זרעך. אמונתו לא נתרופפה גם כאשר ביותו כבן 100 שנים חשב על תשישות גופו ועל הקרות שרה. הוא לא חדל מאמונה ולא פקפק בהבטחת אלוהים, אלא התחזק באמונתו ונתן כבוד לאלוהים, ביותו בטוח לחלוטין כעת אשר הבטיח יוכל גם לקיים. Romans 4, 18 through 21. Who contrary to hope, in hope believed, so that he became the father of many nations, according to what was spoken. So shall your descendants be. And not being weak in faith, he did not consider his own body already dead, since he was about 100 years old, and the deadness of Sarah's womb. He did not waver at the promise of God through unbelief, but he was strengthened in faith, giving glory to God and being fully convinced that what he had promised, he was also able to perform. האמונה שלו לא נתרופפה. His faith did not waver. היא לא נחלשה. And it didn't get weak. לא היה לו ספק. He didn't have a doubt. הוא התחזק באמונה. He was strengthened in his faith. והוא נתן כבוד לאלוהים. And he gave glory to God. ואני יודע שגם אנחנו באופן אישי. And I know that we also personally. אנחנו יכולים לעבור רגעים שיש בהם ספק. We can pass through times that bring forth doubt. לגבי הבטחות אלוהים. Doubt about God's promises. הבטחות שאנחנו קוראים בדברו, הבטחות שהוא נתן לנו באופן אישי. Promises that we read in his word or promises that we believed that we received personally. והספק מוצא את הדרך להיכנס אל תוך האמונה שלנו במיוחד כאשר הזמן עובר ואנחנו לא רואים עדיין תוצאות. הספק יכול להיכנס אל תוך האמונה שלנו. And we know that doubt can come into our faith. כאשר הזמן עובר. When time goes by. ועדיין אנחנו לא רואים את הפריצת דרך. And we still don't see the breakthrough. הספק גם יכול להופיע כאשר אנחנו נמצאים במצבים בלתי אפשריים. Doubt can appear when we are in impossible situations. אני אוהב את הסיפור על זכריה ואלישבע. I love the story about Zechariah and Elizabeth. כשהוא היה בבית המקדש והתפלל. When he was in the temple and he was praying. ומלאך אדוני נגלה אליו. And the angel of the Lord was revealed to him. והבטיח לו שייתן לו בן גם. And he promised him that he was going to give him a son. באותו מקרה גם אלישבע הייתה קרה, אבל גם הם היו מאוד מבוגרים. And in this instance, Elisheva was barren and they were also very old. ויוחנן אומר ל... זכריה אומר למלאך, אומר, הרי אני זקן ואשתי באה בימים. And so Zechariah says, here I am old and my wife is barren. ומה המלאך משיב לו? And what did the angel say? אומר, והנה תעלם, לא תוכל לדבר עד אשר יקרו הדברים האלה. Therefore, you won't be able to speak until this happens.
על שלא האמנת לדבריי אשר יתקיימו באיתם. Because you didn't believe in my words which will be fulfilled in their time. אני תמיד חשבתי שאולי עבור אלישבע זו הייתה ברכה. I always thought for Elizabeth maybe this was like a blessing. שבעלה שקט במשך 9 חודשים. That her husband is quiet for 9 months. אבל אחד הדברים המעניינים כאן זה ש ורואים את ההבדל בין התגובה של אברהם לזכריה. One of the interesting things is that we see a difference between the reaction of Zechariah and the reaction of Abraham. זכריה מביא את המציאות. Zechariah brings forth the reality of what is. איך זה יקרה? How's it going to happen? אני זקן, אשתי ככה. I'm old, my wife is. הייתה לו חוסר אמונה. He had a lack of faith. עם אברהם? With Abraham? למרות שהמציאות הייתה בלתי אפשרית, even though the reality was impossible, הוא האמין. He believed. וזה נחשב לו לצדקה. And it was accounted to him for righteousness. אחים ואחיות, שכן על פי אמונה אנחנו מתהלכים ולא על פי מראה עיניים. We walk by faith and not by sight. השנייה לקורינתים, ה-8. That's 2 Corinthians. ובלי אמונה אי אפשר להיות רצוי לאלוהים. And without faith, we cannot please God. כי כל הקרב אל אלוהים צריך להאמין שהוא קיים והוא נותן גמול לדורשיו. Because everybody who would please God has to believe that he exists and that he is a rewarder of those who seek him. כן, עברים י' א' פסוק 6. That's Hebrews 11:6. אני רוצה לסיים עכשיו עם פסוק מרומים ד'. And I want to finish with a verse from Romans 4. פסוק 17. Verse 17. כפי שכתוב, כי אב המון גויים נתתיך, לעיני אלוהים אשר בו האמין, האלוהים המחיה את המתים, והקורא בשם דברים בעוד אינם בנמצא. רומים ד' 17. Romans 4:17, in the presence of him whom he believed, God, who gives life to the dead and calls those things which do not exist as though they did. שאל אתכם שאלה. I'll ask you a question. האדון שאתם מאמינים בו. The Lord that you believe in. האלוהים שאתם מאמינים בו. The Lord that you believe in. איך הוא מתפרש בחיים שלכם? How is he expressed in your life? בוא נגיד לכם משהו. All right, let me tell you something. האלוהים שאני מאמין בו, the Lord that I believe in, יצר את העולם מתוך תוהו ובוהו. He made the world out of chaos. האלוהים שאני מאמין בו, the Lord that I believe in, לקח אפר מהאדמה, he took dust from the earth, ויצר את האדם. And he made a man. והפיח בו נשמת חיים. And he breathed into him life. האלוהים שאני מאמין בו, the God that I believe in, הוציא מים מן הצור, he took water out of the rock, ונתן לחם מן השמיים. And he gave bread from heaven. האדון שאני מאמין בו, the Lord that I believe in, מרפא את העיוורים. He healed the blind, מרפא את החרשים, and he healed the deaf, מרפא את המצורעים, and he healed the lepers, וכל מחלה אחרת, and every other disease. אני משרת אדון, I serve a Lord, שמת, who died, אבל המוות לא יכל לעצור אותו, but the death could not stop him, והוא קם לתחייה ביום השלישי, and he was arisen from the dead on the third day. ואני משרת אדון, I serve a Lord, שיכול לקחת את החוטא הגדול ביותר, that can take the greatest sinner that there is, ולעשות אותו מקודש, and make him holy, ומוצדק, and righteous, בריאה חדשה, a new creation. זה האלוהים שאני מאמין בו. That is the God that I believe in. הוא קורא לדברים, he calls things, שהם לא נמצאים. Things that don't exist. יש רחם מת. There is a dead womb. אין ביציות, נגמר, אין עוד ביציות. No eggs, it's all over. אין שם.
they just aren't there. והוא אחד שיכול לזרוע את הביצית. And he is the one who can implant the egg in that womb. ואם אתם חושבים על החיים שלכם. And if you think about your life. ומה שאתם עוברים באופן אישי. And what you're going through personally. האם יש לכם את האמונה הזו? Do you have that faith? שאלוהים יכול לעשות את הבלתי אפשרי בחיים שלכם? That God can do the impossible in your life. אם יש כאן מישהו שסובל ממחלה. If there is somebody who is suffering from sickness. אם יש כאן מישהו שמתפלל עבור הילדים שלו. If there is somebody here who is praying for their children. שיתרחקו מאלוהים. Their children who have gone far from the Lord. או אישה שמתפללת על הבעל שלה. Or a wife who's praying for her husband. אנשים שמתפללים עבור פריצת דרך גם כלכלית. People who are praying for a breakthrough even financially. אנשים שצריכים הדרכה מאדון, מה אני אמור לעשות עם החיים שלי? People who need guidance from God about what am I going to do with my life. האלוהים שאנחנו משרתים, the God that we serve, קורא לדברים, he calls things שהם לא נמצאים עדיין. That don't yet exist. אבל הוא מחפש את אלו. But he's looking for those. כמו אברהם. Like Abraham. שיאמינו. That will believe. אלוהים, אתה הבטחת? God, you promised it. אני מאמין. I believe. אני מאמין. I believe. ושוב, אנחנו בני אדם, כן? We are human, right? יהיו לנו את הרגעים של הספק. We're going to have those moments of doubt, right? יהיו לנו את הרגעים של הייאוש וחוסר תקווה. We're going to have those moments where we lose hope. אבל זה הזמן גם שאדון נותן לנו את הכוח להתרומם מחדש. But that is when God gives us the strength to rise up again. ולהמשיך להאמין. And to continue to believe. עד שאנחנו נראה את הפריצת דרך. Until we see the breakthrough. אחים ואחיות, האדון כאן לחזק את האמונה של כל אחד מאיתנו. God is here to strengthen the faith of each one of us. היה סיפור בברית החדשה על אבא שראה את הבן שלו סובל כל כך. There was a story in the New Testament about a father who saw his son suffering so badly. בן שהיה אחוז ברוח רעה. His son was troubled by an evil spirit. הוא הביא את הבן לפני התלמידים של ישוע. And he brought the son to his disciples. והם לא הצליחו לרפא אותו. And they were not able to heal him. ואז הוא פנה לישוע. And then he turned to Yeshua. אותו אבא פנה לישוע. This father turned to Yeshua. הוא אומר לישוע, אם אתה יכול בבקשה. And he said, if you can, תרפא את הבן שלי. Please heal my son. וישוע אומר לו, אם אתה יכול. And Yeshua said, if I can. הכל אפשרי למאמין. Everything is possible to the one who believes. והאבא בלב פתוח ואמיתי. And the Abba with an open heart. אני מאמין. He says, I believe. תעזור לי בחיסרון אמונתי. Help my unbelief. תעזור לי. Help me. וזה משהו שאנחנו כן יכולים להתפלל. And this is something that we can pray. אדון, אני מאמין. God, I believe. אבל יש את הרגעים שאני חסרה לי האמונה. But there are those moments when I'm lacking faith. אני זקוק לך. I need you, Father. בוא נעמוד. Let's stand up. הללויה. לפני שאנחנו נסיים את האספה הזו, before we end this meeting today, אני רוצה לתת הזדמנות, I want to give an opportunity, לאנשים להגיב לדבר אדוני, to respond to the word of the Lord. האדון כאן, באמת, הוא כאן איתנו. God is here with us. והוא רוצה לחזק את האמונה שלנו. And he wants to strengthen our faith. אם יש כאן אנשים ש זה דיבר אליהם, if there are people here that this spoke to you, שאתם מתקשים באמונה שלכם להאמין להבטחות אלוהים. And you're finding it difficult to believe in the promises of God. אדון כאן לתת לכם
כוח חדש. God is here to give you new strength. ואחד הדרכים שאנחנו עושים את זה כאן זה פשוט לבוא קדימה לפני מזבח אדוני. One of the ways we do it here is we just come right here before the altar. ואתם יכולים, זה ההזדמנות שלכם לשפוך את ליבכם לפני אדוני. And this is your opportunity just to pour out your heart before God. ולהגיד אלוהים אני צריך עזרה. And to say God I need help. תחזק אותי באמונה. Strengthen me in my faith. אז אם זה אתם מוזמנים לבוא קדימה. You're invited to come forward. אם יש כאן אנשים שלא יודעים את ישוע. If there are people here that don't know Yeshua. אדון כאן גם. God is also here. לתת לכם את ההזדמנות להכיר אותו. To give you the opportunity to know him. ולקבל חיים חדשים. To receive new life. אם זה אתם גם מוזמנים. If that's you, you're also invited to come forward. ואדון ייתן לכם את התגלות של הבן העיקר שלו. And God will give you the revelation of his precious son. דבר נוסף. One more thing. זה הרגשתי בזמן שהתכוננתי לדרשה. This is what I felt while I was preparing for the message. זה אנשים שיש להם ספק בנוגע לישועה שלהם. People that have a doubt concerning your salvation. ספק לגבי ישועה שלהם. A doubt concerning your salvation. אדון כאן להגיד לכם. The Lord is here to say to you שאתם נושעתם בחסד. That you were saved by grace. על ידי אמונה. Through faith. לא עשיתם שום דבר להרוויח את זה. You didn't do anything to earn it. הוא רוצה לחזק את הביטחון שלכם בישועה שלכם. He wants to increase your faith in this. אם זה אתם גם מוזמנים לבוא ואנחנו רוצים לעמוד יחד איתכם בתפילה. If that's you, you're also invited to come and we want to stand with you. רוצה להזמין את צוות התפילה לבוא ולעמוד עם האחים והאחיות. I also want to invite the prayer team to come and stand with these people.